אסבסט. אסבסט נמצא בכל מקום סביבנו. אסבסט הוא חומר מאוד מסוכן. אבק מזיק שגורם למחלות קשות ובהן גם סרטן. שיעור התחלואה מאסבסט בישראל הוא מהגבוהים בעולם. המשרד להגנת הסביבה יזם כבר ב-2011 חוק האוסר על השימוש באסבסט. אבל עד אז הספיקו להשתמש בהמון אסבסט במבנים בכל רחבי הארץ. לכן אתם צריכים לדעת לזהות אותו. ומה לעשות כשאתם רואים אותו, כדי לשמור על עצמכם. אסבסט קיים בשני מצבים. הראשון נקרא אסבסט צמנט. הוא שימש בכל רחבי הארץ, בעיקר לבנייה של גגות, רעפים, קירות, מכלי מים, צינורות, מרזבים, עדניות, ערובות. אסבסט צמנט לא מסוכן כל עוד הוא שלם, אבל כאשר הוא שבור, שרוף או מרוסק, הוא מהווה סכנה. המצב השני של האסבסט נקרא אסבסט פריך, והוא מסוכן תמיד. זהו אסבסט המתפורר במגע ידני, והסיבים שמשתחררים מסרטנים. השתמשו בו בין השאר בתקרות מבנים שנבנו עד שנות ה-80 המוקדמות. אסבסט פריך מסוכן, כי החלקיקים שלו מתפזרים בקלות באוויר, חודרים לריאות וגורמים מחלות קשות. נתקלתם באסבסט שבור או אסבסט פריך? אל תיגעו ואל תתקרבו, כן? רק קבלנים עם היתר ורישיון מיוחד יכולים לעשות את זה. למה? כי זה כמו לפרק פצצה. אתם לא יודעים לעשות את זה. נתקלתם באסבסט צמנט שבור במרחב הציבורי או באסבסט פריך, מתרחקים ומדווחים.